עכשיו לשולי מערכת הבחירות, לא מעט מועמדים פחות מוכרים עשויים למצוא את עצמם מכהנים כחברי כנסת בכנסת הקרובה. שלום יניר קוזין. שלום הדס. אז מה בשוליים היום? בשוליים שלנו הפעם מפלגת ישראל ביתנו, שנמצאת כרגע גם בשולי הבחירות, לפחות על פי הסקרים. ואנחנו היום נתמקד במספר 8 של הרשימה, הלא הוא עורך דין עודד פורר, בחור בן 37, נשוי פלוס 2, עד לא מזמן כיהן כמנכ"ל משרד העלייה והקליטה, איש מאוד רציני. שאלנו אותו מה הוא ירצה לקדם אם הוא יבחר לכנסת, והוא דווקא הלך על הפן החברתי יותר, שלא רגיל למפלגה הזאת. בואי נראה. זה הנושא של מימון צהרונים לילדים עד גיל 6, להורים ששני בני הזוג עובדים. הנושא השני הוא דמי אבטלה לעצמאים, ולקצר את זמני התשלום של המדינה לספקים שלה משוטף פלוס 60 במקרה הטוב לתוך 30 יום. אז כמו שאתה אומר, הוא כבר פעיל פוליטי, הוא חבר המפלגה הזאת כבר איזה זמן. נכון, הוא היה גם יושב ראש הצעירים של ישראל ביתנו, אבל מי שהשם פורר נשמע לו מוכר בעיקר צופנו מאזור רחובות, אז אכן הוא בנו של שוקי פורר, ראש העירייה המיתולוגי של רחובות, שגם הורשע בהפרת אמונים וגם נגזר עליו קלון ונאלץ לפרוש. פורר גם היה פעיל מטעם מפלגת הליכוד ב-2008, לבחירות ב-2009, הוא היה נציג מחוז השפלה, ואז הוא אמר, ואני ככה מצטט, שצריך ליכוד חזק מול המפלגות הקטנות לעומת האתגרים שנמצאים בשטח. ולכן שאלנו אותו, מר פורר, האם אתה מאמין שגם היום צריך ליכוד חזק ולאו דווקא מפלגות קטנות, והאם אתה חושב שיש לך סיכוי לעומת הסקרים שמתפרסמים בזמן האחרון? בואי נראה. אני חושב שמאז ועד היום ראינו שצריך ליברמן חזק בממשלה בסופו של דבר, כדי שישמור על האינטרסים שלנו, ואת הייצוב של הממשלה משיגים דווקא עם ישראל ביתנו. אני מעריך שהתוצאות יהיו שונות, הסקרים תמיד הראו לנו מנדטים פחותים ממה שקיבלנו בפועל, יש עוד מספיק זמן עד הבחירות, והתחושות שאנחנו מקבלים מהשטח הן מאוד טובות. מה רצית שהוא יגיד לך? שצריך ליכוד חזק? אני לא יודע, את יודעת, עדיין, צריך לשמור גם יסודות, או מה שצריך גם להישאר נאמן לדרך של הליכוד, אנחנו מאחלים לו כמו לכולם, בהצלחה. אבל נודה על האמת, הרבה פוליטיקאים אומרים כך, ואומרים ההפך, עכשיו הם אומרים כך, ובעוד חודשיים יגידו משהו אחר, אנחנו נזרום עם הדברים האלה. מפלגה חדשה? כן, אחת הבשורות מגזרת המפלגות הקטנות היא מפלגת ובזכותן, או בציטוט מדויק, חרדיות עושות שינוי, זה שמה המלא של מפלגת ובזכותן, בראשות רות קוליאן. 4 נשים חרדיות שהחליטו שנמאס להן מאי הייצוג, מעשו באי הייצוג של הנשים החרדיות כאן בכנסת, ובאי היכולת שלהן להתברג לתוך המפלגות החרדיות, והן הקימו את ובזכותן. בוא נשמע את יושבת ראש המפלגה. החלטנו לחדול מלהיות צופות מן הצד. מצפוננו לא מאפשר לנו להמשיך ולהיות קהל שבוי, להמשיך לחיות את חיינו כאילו זה לא קשור אלינו, ולחשוב שיש שם מישהו אחר שתפקידו לסיים את המלאכה. זהו יום בשורה. יום בשורה למען נשים חרדיות שיזכו לכתובת אמיתית בבית המחוקקים. אני מאוד מברכת על המפלגה הזו, אני חייבת להגיד, אבל אנחנו לא יודעים כלום עליה. הרי הם לא יכולים ללכת למערכת בחירות רק על הטיקט הפמיניסטי, אבל מה הן אומרות? מה הן אומרות על הכלכלה? מה הן אומרות על החברה? מה הן אומרות אם יש להם מה להגיד בתוך החברה החרדית? זה נכון, אז באמת הנושאים האלה הם קיימים בתוך המצע של המפלגה, ויש מצע שהוא נבנה בינתיים רק קשורות ככה מופיעות בדף הפייסבוק של המפלגה ובזכותן, אבל הן אומרות שכרגע מה שבעיקר בראש מעיינן הוא הייצוג הנשי החרדי שלא זוכה מספיק בכנסת כאן ובכלל, והם נתנו דוגמה לזה גם, הם הקימו את המפלגה ובזכותן, שזה היה, הם מדברות על בשורה, זה היה מהלך לא פשוט, וכרגע הם פרסמו בפייסבוק שאף חברת חוצות, שלטי חוצות, לא מעוניינת לפרסם את השלטים שלהם בשכונות החרדיות מפעד פגיעה ברגשות הציבור. אז באמת אנחנו רואים שזה הנושא שבאמת בוער בהן, והוא קיים, זה לא נושא מומצא. אז בואו נשמע גם את נועה ארז, אחת ממקימות המפלגה, מספר 2 של המפלגה. אני פה בשביל נשים, ובמיוחד בשביל נשים חרדיות. יש לנו המון מה לתת, המון מה לשנות, ואני מקווה שבעזרת השם אנחנו נצליח ונעשה את זה בגדול. אז זה נראה מאוד יפה, ניר, אבל בעצם הסקרים לא מנבאים להם כניסה, מעבר של אחוז החסימה. נכון, הדס, הסיכוי שלהן הוא לא גבוה, כאמור, בערך כ-135,000 קולות כדי בכלל להיכנס לכנסת. יש להם 4 נציגות כרגע, 4 אנשים שהקימו את המפלגה ולא מעבר לכך, והסקרים באמת לא מנבאים להם איזושהי הצלחה גדולה. מדובר אכן בבשורה, אם זה לא יקרה בבחירות האלה, כנראה בבחירות הבאות, נשים חרדיות צריכות להיות בכנסת ככל הנראה. אבל לא שמענו גם על אף רב שתומך בהם. אז יש רבנים שתומכים בהם, כרגע הם שומרים אותם בסוד ולא רוצים לחשוף אותם מפאת הנזק שיכול לגרם לרבנים וגם להם. יניר קוזין, תודה רבה לך. תודה, הדס.